אין לי, באמת אין לי את מי להגיד, ואין מצב שאני אוכלת את זה. אני לא אמיצה, בטח לא בכל מה שקשור לאוכל. פחד אלוהים. וואי, איזה ריח. מי יותר דיבה על הסט, עומר חזן או מאיה דגן? של הקשה. באמת בחרתם שני אנשים, מה זה לא דיבות? בנות הן הרבה יותר דיבות, אפילו אני. גבר בא לסט, לא נוגעים בו, לא בשיער, לא באיפור, אנחנו צריכות להגיע 4 שעות לפני, הצללות, רולים. אבל מה היה החיים? לא דירה. אבל יותר דיבה מעומר חזן. שלום. את מי מחברות נבחרת We are Samsung היית משדכת לאחיך הקטן? אוקיי. אתם תשלמו על זה ביוקר. בחרתי באנה שהיא מאלפת חושים. באותו טווח גילאים. אחי הקטן כזה מוזיקאי, שרה, רוקדת. נראה לי גם אחי הקטן מאחל אותה לעצמו. מזל טוב, חתונה. ממש עניני טעם. מבין כל חברות נבחרת We are Samsung מלבדך, מי הכי הטעם של בן זוגך? אתם באים לפרק בתים בישראל. אני שומרת על כבודה של כולן. כולן טובות וכולן יפות. אני מעדיפה לאכול. לך מפה אתה השחור הזה. לא רוצה אותך. וואי, זה דוח. בא לי למות. זה מוחרוד של המוחרודים. יש לי טעם של שום. אפשר מים? ההצעה שלי זה לענות על הכל ולא לאכול כלום.